ערב טוב לכולם, שיעור יהדות והורות לפרשת כי תישא. השיעור מוקדש לעילוי נשמת עמרם בן רחל, עליו השלום, לעילוי נשמת סילביה בצרה, עליה השלום, ועילוי נשמת הרברט הרש מאיר בן מיכל, עליו השלום, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, רוח השם תניחם בגן עדן. השם של השיעור שלנו היום זה, עם קצת סבלנות אפשר להציל זוגיות. זה השם שלנו היום, ובואו נראה איך זה מתקשר לנו לפרשה. הגענו לפרשה התשיעית של חומש שמות, פרשת כי תישא. הפרשה ממשיכה לעסוק במשכן, אבל לא רק. הפרשה מתחילה עם מצוות מחצית השקל. בפרשה יש לנו את פיתום הקטורת, שאנחנו מכירים מהתפילה של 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 שחרית, או מי שמגיע בשבת מהתפילה של שבת. הפרשה מדברת על שמן המשחה, הפרשה מדברת על הכיור שנבנה במשכן, הפרשה מדברת על קדושת השבת, והפרשה מספרת לנו גם על חטא העגל. יש המון המון על מה לדבר, ואנחנו בטח ובטח לא יכולים לחסות אפילו טיפה קטנה של הים הזה. אבל בעזרת השם ננסה לראות את הקשר בין חטא העגל לפורים, כי היום אנחנו מציינים פורים קטן. אז מה זה פורים קטן? פורים קטן נחגג תמיד בשנה מעוברת, בי"ד ותת וו באדר א', נופל רק בשנה מעוברת, כי בשנה לא מעוברת יש רק אדר אחד, ואז חוגגים בי"ד ותת וו פורים, כמו שאנחנו יודעים, פורים רגיל. אז בעצם פורים קטן נופל רק שיש לנו שנה מעוברת, שזה כל שלוש שנים בערך, כל שלוש או ארבע שנים. שלוש. השנה זה שלוש בדיוק, כי לפני שלוש שנים אני יודעת איפה הייתי. בדיוק לפני שלוש שנים, אז זה בדיוק שלוש שנים. אז היוד דלת באדר א' שאנחנו מציינים, זה בעצם תזכורת, מזכיר לנו את זה, שיש לנו את היוד דלת באדר ב', שזה פורים הגדול. שאנחנו נחגוג אותו עוד חודש בדיוק. אז רבי מרדכי מדבורנה אומר, פורים קטן הוא יום טוב גדול ונפלא, ויש בו הארה גדולה בעולמות העליונים. מה זה אומר? הרבי צדוק הכהן מלובלין, הוא מסביר בספר שלו, פרי צדיק, שאומנם הנס עצמו של פורים מתרחש באדר ב', אבל שורש המצוות בלב, ככה הוא קורא לזה, שורש המצוות בלב, ולכן שייך לציין את הנס עצמו, גם באדר א' באותו תאריך, והוא אומר, הרי לשניהם יש אותו שם. אז אי אפשר בעצם להתעלם מזה, כאילו זה לא קיים. איזושהי הערה מהאדר האמיתי במרכאות, שזה אדר ב', בוודאי ישנה גם על האדר הזה שלנו, אז יש עניין לציין. הרי בכלל אנחנו אומרים, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, ואנחנו לא מחכים לאדר ב', כדי להתחיל להגביר בשמחה, אלא עושים את זה כבר מאדר א'. זאת אומרת, אדר א' גם לא יש מהערה של כל חודש אדר הרגיל. יש כל מיני סגולות ויש כל מיני מנהגים שקשורים בפורים הקטן. אחד הדברים זה לעשות סעודה במהלך היום. ממליצים אפילו לשתות יין, שתינו, אנחנו לא ביום, אבל אנחנו כבר בלילה, אבל לא משנה. ויש עניין לומר כמה פרקי תהילים שאחריהם אפשר לבקש הרבה מאוד, כי עוד הפעם, זאת עת רצון, שערי שמיים פתוחים, זה זמן טוב לבקש. אם מישהי רוצה לדעת איזה פרקים אלה, זה חמישה פרקים, כף ב', למד ת', סמך ב', עין זין וקוף, אלה חמשת הפרקים. ואחרי שמסיימים לקרוא אותם, להתפלל על ישועות, להתפלל על כל מה שחסר. אחד הדברים הנוספים שאומרים שבגללו יש ליום הזה, של י"ד באדר, הרבה כוח, זה מכיוון שאנחנו יודעים שמשה רבנו נולד באדר ונפטר באדר. אומרים שהוא נולד בזין באדר א' ונפטר בזין באדר ב'. אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל זאת הסברה. אחת הסיבות שהמן הרשע כל כך שמח שכשהוא הפיל את הפור, הפור נפל על אדר, שהוא ידע שמשה רבנו נפטר בחודש אדר, והוא אמר, מצוין, זה חודש נחס ליהודים, כי המושיע שלהם, משה רבנו, נפטר בחודש הזה, אז זה מצוין שהפור נפל על אדר, כי החודש הזה לא טוב. מה שהוא לא ידע אמן, זה שהחודש הזה הוא חודש נהדר, כי משה רבנו גם נולד בו. ואם אנחנו אומרים שהוא נולד בזין באדר, זה אומרת שי"ד
באדר א' היה אמור להיות הברית מילה שלו. אבל מכיוון שבאותה תקופה כל הבן הילוד היאור התשליחו, אי אפשר היה לעשות חינגה, ואי אפשר היה לעשות סעודת מצווה, אז אחת הסיבות שהסעודה של היום הזה יש לה הערה מאוד גדולה, זה מכיוון שזה בעצם בדיעבד אנחנו חוגגים את הסעודת מצווה של הברית של משה רבנו. ולכן יש לזה כוח מאוד גדול. ליום הזה אומרים עוד פעם, כל המפרשים, כל הרבנים, אומרים שמי שעושה את הסעודה ובאמת מתכוון להזמין את משה רבנו, הוא גם נמצא שם ובזכותו אפשר לבקש... את חג פורים עצמו אנחנו חוגגים תמיד לפני פסח, ולכן לא באדר א' אלא באדר ב', וזה למה? כדי לסמוך גאולה לגאולה, להסמיך אותם, שיהיו צמודים גאולה לגאולה. כתוב במסכת יומא, אסתר סוף כל הניסים. מה זה אומר? חג פסח הוא החג הראשון שמצוין בתורה. זה החג הראשון שלנו. זה לא רק החג הראשון שלנו, זה גם הניסים הראשונים שנעשו לעם ישראל. עוד הניסים הראשונים, החג הראשון הוא חג הפסח. אסתר סוף כל הניסים, מה זה אומר? זה החג האחרון שיש לנו בתורה, אסתר. אין יותר חגים אחרי זה, מהתורה, מדרבנן. וגם בחג הזה יש לנו ניסים. אז יש כאילו מין סגירת מעגל כזה שמתחילים עם פסח, והניסים הראשונים שנעשו לעם ישראל, וסוגרים עם, את התורה עם פורים. והניסים, והנס הגדול האחרון שנעשה לעם ישראל. אבל זה לא רק זה. ניסן הוא החודש הראשון של השנה. כתוב לנו בשמות, החודש הזה לכם, או ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. הכוונה היא לחודש ניסן. שחודש ניסן תמיד יוצא בחודש האביב. אז אם חודש ניסן הוא החודש הראשון, אז חודש אדר הוא החודש האחרון. אז גם זה עושה לנו סגירת מעגל. זאת אומרת, יש לנו כאן איזשהו כמה וכמה סימנים שמראים לנו שזה לא מקרי כל מה שקורה כאן. יש כאן איזושהי תוכנית, יש כאן איזשהו עניין, יש איזושהי מגמה שלא סתם הדברים האלה קשורים אחד לשני, לא סתם מסמיכים לגאולה לגאולה, לא סתם זה החג הראשון והניסים הראשונים וזה החג האחרון. והנס האחרון שנעשה. אז למה זה לא ראש השנה? ראש השנה זה לא... זה ראש השנה לאדם. זה ראש... החודש הזה ראשון לחודשי השנה. זה לא סוג של ראש השנה? יכול להיות. אני יודעת שיש ארבעה ראשי שנה, אבל אני לא זוכרת את כולם. את כל ראשי השנה. יש ראש השנה לילנות, יש ראש השנה לאדם, אני לא זוכרת את כל ראשי השנה שלי, לא זוכרת. דבר נוסף שיש דמיון, אבל שוני, זה חג הפסח, שזה חודש ניסן, זה גאולה שהמקור שלה הוא אצל הקדוש ברוך הוא. הוא זה שיזם את כל המהלך הזה. הוא זה שהציג את עצמו למשה רבנו, הוא זה שמשך את כל ה... הניע את כל הדברים שהתרחשו, את זה שמשה רבנו יהיה משה רבנו, שאהרון יבוא לעזור לו, את כל המכות שהיו במצרים, את כל הניסים שנעשו לנו. ולא רק זה, הוא גם זה שהוציא אותנו בעצמו ממצרים. כתוב לנו בספר שמות, זה נורא נחמד, פרק י"ב, פסוק י"ב, כזה אפשר לזכור את זה. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והקיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים יעשה שפטים, אני השם. אז כתוב לנו בהגדה של פסח, ויצאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. את כל הניסים האלה הקדוש ברוך הוא עשה לנו עצמאית, מתוך יוזמה שלו. ויצאנו ממצרים, כתוב בהגדה, לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, אני ולא מלאך, והקיתי כל בכור בארץ מצרים, אני ולא שרף, ובכל אלוהי מצרים יעשה שפטים, אני ולא השליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. זאת אומרת, יש כאן עניין שכל הדבר הזה, כל הגאולה הענקית הזאת,
היא הכל יוזמה של הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. בעצם עם ישראל הוא סביל בכל העניין הזה. הוא פשוט הסכים לצאת ממצרים, פחות או יותר, וגם כן לא לגמרי. הרי כל שנייה בוא נחזור, בוא נחזור, בוא נחזור. לא היה כאן, לא הייתה כאן איזושהי הנאה פנימית, מוטיבציה פנימית של העם, אלא באמת הקדוש ברוך הוא זה שיזם ודחף את הכל. זו הייתה גם בעצם העיקרות הראשונה של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. כל התהליך הזה של גאולת מצרים. ובאמת הם היו זקוקים להרבה מאוד הוכחות שיש קדוש ברוך הוא, ושאפשר, שהם יכולים לסמוך עליו וללכת אחריו בעיניים עצמות, במיוחד בגלל המקום שממנו הם מגיעים, ממקום שבו עבדו עבודה זרה, עבדו את הכבש, בגלל זה שחטו את הכבש, קורבן פסח, כאילו להרוג את האלוהים של מצרים. אז יש בזה צד חיובי, הרב אברהם לוי מלמד מאתר ישיבה אומר לנו, יש בזה צד חיובי בעניין הזה, דווקא, שהקדוש ברוך הוא זה שיזם את כל המהלך הזה, כי הוא אומר שדברים מתחילים מלמעלה, מהקדוש ברוך הוא, אז הם מוחלטים ונצחיים וקיימים לעולם ועד, כי הוא עשה אותם, הוא ברא את המאורות, זה קיים כל זמן שהוא רוצה הם יעמדו שם, הוא ברא את הארץ ואת השמיים ואת הארץ, זה נמצא שם, כי הוא עשה את זה. אז זה לא משתנה לעולם כל זמן שהקדוש ברוך הוא מחליט שהדברים ימשיכו. הבחירה של הקדוש ברוך הוא את ישראל זאת בחירה נצחית ומוחלטת לעולם ועד. אז זה דבר דווקא חיובי, כי זה לא יכול להשתנות. ועצם זה שעם ישראל בתוך כל המהלך הזה גם קיבל את התורה, גם זה מוחלט ונצחי. זה לא בר שינוי הדבר הזה, כי זה מהלך שנקבע על ידי הקדוש ברוך הוא. עם ישראל יישאר לעולם העם של הקדוש ברוך הוא, כי כתוב לנו גם בתהילים, כי לא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. וגם התורה לא תשתנה לעד, גם זה כתוב לנו בתפילה. לא יחליף האל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו. זאת אומרת, יש כאן איזושהי התחייבות נצחית ומוחלטת של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל ושל עם ישראל לקדוש ברוך הוא. זה יתרון גדול מאוד. מצד שני, אנחנו מסתכלים על זה, זה קשה מאוד להתחבר למשהו שאתה לא יזמת אותו, למשהו שלא היה לך באמת רצון אליו. נורא קשה להתחבר לכזה דבר. זה לא אומר שלא ייווצר חיבור אחר כך בכל מקרה, וזה לא אומר שלא תיווצר אהבה מאוד גדולה, אפילו שזה לא אני רציתי מלכתחילה, אבל לפעמים מתוך שלא לשמה בא לשמה, לפעמים מתוך זה שעושים דבר, גם בלי רצון, בסופו של דבר הרצון מגיע ועושים את הדבר ברצון, למרות שזה התחיל אחרת. מי שמקיים מצוות, גם אם הוא עושה אותם לא לשם שמיים, אם הוא ימשיך לעשות אותם בסופו של דבר, המצוות האלה יעשו לשם שמיים. עוד פעם, מתוך על אותו חוקיות של מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אנחנו יכולים אבל גם להכיל את הרעיון הזה על כל מיני התנהגויות, לאו דווקא על עניינים שקשורים למצוות. כי אנחנו יודעים, כתוב בספר החינוך, כי אחרי המעשים נמשכים הלבבות. אם עושים את זה, איך אומרים באנגלית, fake it till you make it, כאילו, אתה עושה את זה מספיק פעמים, באיזשהו שלב אתה נקשר לעניין, ולמה זה למדנו כבר מהרב דסלר, שהאהבה היא תולדה של נתינה. כשאתה נותן מעצמך למשהו, למישהו, או אפילו למשהו, אתה יוצר איתו קשר, אתה יוצר קשר של אהבה לדבר. גם אם הבית זה עובד, מי שדואג לבית, מי שמטפל בבית, מי שמסדר את הבית, מנקה את הבית, אכפת לו מהבית, הוא נקשר לבית, הוא אוהב את הבית, הוא אוהב את המקום, אכפת לו מהמקום. לכן ילדים שלא משתפים אותם בסידור הבית ובניקוי הבית ובארגון הבית ובדאגה לבית, גם לא אכפת להם מהבית. צריך להבין, אם הם זורקים את התיק שלהם ואת הנעליים שלהם ולא אכפת להם, זה מכיוון שהם לא קשורים לדבר, אין להם קשר לדבר הזה. למה אין להם קשר לבית? כי הם לא מטפלים בו, הם לא משקיעים מעצמם בו. אז אם אתה לא נותן למישהו או למשהו, גם לדבר, גם בדבר זה עושה, אתה לא נקשר, אין לך אהבה אליו, אין לך אכפתיות לדבר. כדי שיהיה לך אכפתיות לדבר, אתה צריך לתת לו, אתה צריך לדאוג לו, אתה צריך לעשות בשבילו. אני לא יודעת איך זה היום בכיתות, אנחנו כשהיינו בבית ספר היה לנו תורן ותורנית, והיינו מנקים ומרימים כיסאות וזורקים את הזבל ומוחקים את הלוח, היה אכפת לנו מהכיתה, היה אכפת לנו מבית ספר, היה אכפת לנו מהמקום.
היום עד כמה שאני מבינה אפילו אין כיתה, כאילו ילדים נודדים מחדר לחדר, אין להם שייכות לשום דבר, אפילו לא לכיסא, אפילו אין לו שולחן משלו או כיסא משלו, יש לו איזה תא באמצע הקיר במסדרון. זה קשה לפתח רגשות לכזה דבר, קשה שיהיה אכפת מכזה דבר, ואז לא מבינים למה הם לא רוצים להשקיע בכל מיני דברים שקשורים בבית ספר. אין להם קשר לבית ספר. זה הופך להיות מין דבר קר ומנוכר, שבאתי לו מעבדת ציונים, בית ספר בית חרושת לציונים, באתי, למדתי, הוצאתי, הלכתי. אין שום עניין. אז אנחנו רואים שזה יותר קשה כשהיוזמה היא באה מבחוץ ומישהו מכריחים אותו לעשות משהו שאין לו את הרצון לעשות אותו, אז זה בעיה. והראיה, איך אנחנו רואים את זה בתורה, את הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה לבני ישראל יותר ממה שבני ישראל רצו לקבל את התורה. אנחנו יודעים את זה. איך אומרים? יותר ממה שהעגל רוצה לנהוק, הפרה רוצה להעניק. יש עניין. הפרה תמיד רוצה יותר מאשר העגל. לפעמים הפרה רצה אחרי, לוחץ לה, זה כואב לה, היא רוצה לתת. במעמד הר סיני כתוב, ויוצא משה את העם לקראת האלוקים מן המחנה, והתייצבו בתחתית ההר. מפרש לנו רשי, בתחתית ההר, לפי פשוטו, ברגלי ההר. ומה המדרש אומר? שנתלש ההר ממקומו ונכפה עליהם כגיגית. מה זה אומר? על פי המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר לבני ישראל, אם אתם מקבלים את התורה, מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. זאת אומרת, הוא הרים את ההר מעליהם, כאילו הפך את ההר עליהם, ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה, סחתם, טוב לנו לכולנו. אבל אם לא, אני מפיל עליכם את ההר, ופה זה הסוף של הרומן שלנו. לא יהיה המשך לזה. אז הוא כאילו לחד אותם, וכאילו הוא כאילו הכריח אותם לקבל את התורה, כי מה, יגידו, לא, תזרוק את ההר, לא מי, אף בן אדם בר דעת לא יגיד כזה דבר. אז אמרו, אוקיי, נעשה ונשמע, יאללה, בסדר, בוא ניקח את זה ונראה מה קורה. זאת אומרת, מלכתחילה הם קיבלו את התורה לא מיוזמה שלהם, זה לא שהם חיזרו אחרי הקדוש ברוך הוא ואמרו לו, תביא תורה, תביא תורה, תביא תורה, אבל ברגע שקיבלנו את התורה, ברגע שכבר הוכרחנו לקבל את התורה, וברגע שהתחלנו להתעסק עם התורה, אי אפשר להפריד יותר את עם ישראל מהתורה, אין דבר כזה. אנשים מקדישים, יהודים מקדישים את החיים שלהם ללימוד תורה, לשינון התורה, והגית בה יומם ולילה, אנשים, הרבנים הגדולים, הצדיקים הגדולים, ממש לא, אין דבר כזה שהם לא יושבים ומעיינים באיזשהו משהו שקשור לתורה. יש קשר עמוק עם רצון מאוד גדול ללמוד עוד ולקבל עוד ועוד מהתורה. משהו שלא רצינו בכלל, משהו שקפו אותו עלינו, משהו שהגענו אליו בלי מוטיבציה עצמית, אוקיי? הכריחו אותנו. לא הבנו את זה, סליחה רגע, אני לא מתגמת, משהו שלא כל כך מובן לי. תמיד אני הבנתי שנעשה ונשמע, זה כאילו משהו שאתה מאוד רוצה, כאילו נעשה ונשמע, זה כאילו הפוך. לא הייתה להם ברירה. אבל נעשה ונשמע זה לא... אנחנו נעשה. נעשה ונשמע זה כאילו שמישהו... אני כל כך מאמין ברעיון, אני רוצה לעשות. קודם נעשה. בוא נגיד ככה, אני לא מכירה את... נעשה ונשמע זה אומר אני אעשה, ומתוך זה שאני אעשה, אני גם אשמע, אני גם מבין את זה, אני גם מתחבר לזה. זאת אומרת, זה דרך הרגליים, מה שנקרא דרך הרגליים. מתוך העשייה של הדבר, אני אתחבר לזה. כרגע אנחנו לא מחוברים לזה. אנחנו לא יודעים מה זה. תחשבי, בשלב הזה, בני ישראל... אני להבין שאופי, אני לא רוצה אפילו להבין, אבל אני אעשה את זה, כי אני רוצה לעשות את זה. מי רוצה לעשות 616? מי רוצה? זה מה שאומר, הוא בן אדם חילוני, אין לו חיבור לתורה, הוא לא מעניין אותו, לא זה. סליחה, אבל שנייה אחרי שהוא הוציא אותו ממצרים, הוא אמר, ניתנה ראש ונשוב המצרמיה. התגעגענו לאבטיחים ולשומים ולבצלים ולדגים. חכי, לא כתוב, אבל אין לנו, רוצים לעשות כל פעם, אני אומרת
נעשה הנס כאילו של כל המכות של המצרים. אחרי זה יציאת מצרים, אחרי זה המן, אחרי זה המן. והיה להם לידר כזה מדהים, והם ראו את הקדוש ברוך הוא. הענן כל הזמן מגן עליהם. אז אני חושבת שהם אמרו, כל כך טוב לנו וכל כך יש לנו הכל, וכל הזמן דואגים לנו ויש לנו מנהיג מדהים שעושה פעם בשבילנו ושומר עלינו, אז אנחנו נעשה ונשמע. כל הזמן, הכל נעשה, מה שאתה מבין. That sounds good. בכל מקרה, בוא נראה מה קרה בפורים, מה ההבדל בין פורים. אתם צריכים להבין, אומרים שיש לתורה 70 פנים. יש הרבה דרכים להסתכל על הדברים, והרבה פעמים הכל נכון. זה גם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה. יש כל מיני דרכים להסתכל על אותו דבר. מזוויות שונות. אנחנו יודעים גם שעם ישראל, רק חמישית מעם ישראל יצאה ממצרים, ואנחנו יודעים גם שיחד עם החמישית הזאת משה רבנו צרף עם רב, הוא גייר אנשים שלפי המדרשים הם אלה בכלל שעשו את עגל הזהב ולא בני ישראל, ולכן אומרים העם הזה, העם הזה, העם הזה ולא בני ישראל. אבל אנחנו לא ניכנס לזה כרגע היום, כי זה לא הנושא שלנו. אבל חשוב לדעת שהרבה דברים, התחלתי עם זה, שכל כך הרבה דברים מתרחשים, ויש כל כך הרבה מה ללמוד, ויש כל כך הרבה על מה לדבר, אי אפשר ב-40 דקות להספיק או שעה. או אפילו 40 יום. אי אפשר להספיק את הכל. לא, זה באמת, אי אפשר, אפשר לדבר לעומק המון. אז אנחנו כרגע מסתכלים על הרעיון, מנסים להסתכל על הרעיון שיש לזה שקופים עליך משהו, גם יתרונות וגם חסרונות. על זה אנחנו מסתכלים, על הנקודה הזאת אנחנו מסתכלים. בוודאי ובוודאי שיש כל מיני אפשרויות להסתכל על נעשה ונשמע, גם התלהבות וגם אוקיי, בוא ננסה, נעשה, ומתוך זה נלמד, נקשיב, נשמע, נתחבר. כל אחד בדרך שלו, אבל כרגע זה הזווית שממנה, זה החור הזה שממנו אנחנו מסתכלים כרגע. אז דיברנו הרי כרגע שיש את העניין של מתן תורה, יציאת מצרים, פסח, מתן תורה אחרי כל הניסים, מתן תורה עצמו, מעמד הר סיני היה נס ענק אחד גדול. אנחנו מסתכלים על זה שהיה כאן עניין של הכרח, של איזושהי כפייה באיזשהו אופן, כפה עליהם, רשי בעצמו אומר, כפה עליהם הר כגיגית, עם רשי אנחנו לא מתווכחים, ויש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות. מה אנחנו רואים בפורים שקרה? באותו מדרש כתוב, אמר רבא, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי אחשוורוש, דכתיב, קיימו וקיבלו היהודים. מה זה אומר? במגילת אסתר, שאנחנו נקרא בפורים, יש מתוארת התרחשות שהיא לכאורה צירופי מקרים אקראיים שאין ביניהם קשר, שפשוט קורים, מתרחשים. מגילת אסתר מתרחשת על פני 13-14 שנה מבחינת זמן, פרק זמן, וכל מיני אירועים שונים מביאים למצב שהמן, יימח שמו, מקבל את טבעת המלך וחותם איתה צו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן. ביום אחד, בכל 127 מדינות פרס ומדי. הפור הזה התהפך על פניו, דרך הכפייה, אם מבלבלים את האותיות, זה ההפך, אותם אותיות. הפור הזה התהפך על פניו אחרי שאסתר ביקשה ממרדכי, צומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. וכל היהודים ללא יוצא מן הכלל, מה עשו בשלושת הימים האלה? חוץ מזה שצמו ולא אכלו ולא שתו, התאספו בבתי כנסיות והתפללו. ולכן אומר המדרש, קיימו וקיבלו היהודים. זאת אומרת, בימי אחשוורוש, אחרי ש-180 יום ישבו במשתה של אחשוורוש, שגנב את כל הכלים מבית המקדש, והסתובב במשתה הזה עם הבגדים של הכהן הגדול, כן? אחרי 180 יום כאלה, שבעצם בני ישראל הלכו
וישבו על שולחן של מלך שהוא לא יהודי ואכלו אוכל שהוא לא כשר ושתו יין נסך ועשו דברים שיהודי לא אמור לעשות, היו במצב של הולכים להיות מושמדים ביום אחד מנער ועד זקן, בזכות מרדכי ואסתר שאמרה צומו עליי אל תאכלו ואל תשתו, וההוראה של מרדכי לכל 127 המדינות, התכנסו בבתי כנסיות, בבתי כנסת, לתעניות ולתפילות קוראות שמיים. זאת אומרת שהיהודים בעצמם קיבלו על עצמם את התורה. בלי לחץ, בלי כפייה. הם עשו את זה מתוך רצון פנימי, שזה בדיוק ההפך, ההפך ממה שהיה לנו במעמד הר סיני. זאת אומרת, עם ישראל במעמד הר סיני זכה לקבל את התורה ישר מהפה של הקדוש ברוך הוא. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת הר השן. זה היה לנו מעמד הר סיני. הוא היה לגמרי נוכח הקדוש ברוך הוא עבור עם ישראל לאורך כל הדרך. עשר המכות, דרך יציאת מצרים. כל 40 שנה שבני ישראל היו במדבר. כל הזמן הקדוש ברוך הוא היה שם. ביום עמוד השן ובלילה עמוד אש לפני המחנה וענני כבוד מגנים עליהם ולא בלונה עליהם ולא בלטה סמלתם ומן וסלב וניסים מפה עוד הדעה חדשה, כל הזמן הקדוש ברוך הוא היה שם. אבל הם קיבלו את התורה בכפייה, הם לא קיבלו אותה מתוך רצון. לעומת זאת, לאורך כל המגילה לא מוזכר שמו של הקדוש ברוך הוא אפילו לא פעם אחת. אין, לא מוזכר, הוא בהסתר, בגלל זה מגילת הסתר, מוסתר, מגילת הסתר זה מגילת הסתר, כן? אז בעצם היהודים של אותו דור קיבלו את עול מלכות שמיים עליהם מתוך הסתר, לא מתוך גילוי של הקדוש ברוך הוא. עוד הפעם, אנחנו בשני קצוות, אתם זוכרים, הראיתי לכם, שני קצוות. קצה אחד הקדוש ברוך הוא נוכח, נמצא, נותן, עושה, מנק, ובצד השני כלום, איננו, הוא ישנו, רק צריך, הוא בהסתר. זוכרים שדיברנו? ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, אפילו שם אני עומד. צריך אבל לדעת לראות את זה. צריך לדעת לראות את זה, את זה שדבר הוביל לדבר, דבר הוביל לדבר, וכאילו אין קשר ביניהם, וכאילו הכל מקרי, אבל אם מסתכלים על זה מההתחלה, עד הסוף, מבינים ששום דבר לא מקרי, והייתה כאן תוכנית. זה רק לא כזה ברור. בטח. אני יודעת שזה הכל מתוכנן, אבל עם our own, כאילו לנו יש בחירה. בחירה. אז מה אם הבחירה שלנו לא מסתדר עם התכנון שלו, של השם? אז איך זה מסתדר? כאילו יש לו תכנון, אבל הבחירה שלנו לא... אבל הוא תכנן את הבחירה, מבין. אז, אבל אי אפשר. אולי הוא מכיר את הבחירה שלנו כבר, והוא מתכנן... הבחירה היא חופשית. בן אדם תמיד יכול לבחור כן או לא. הדרך שבה הסבירו לי את זה, שלי עשה סנס, אולי זה יעשה לך גם סנס, מכיוון שהקדוש ברוך הוא חי לא בעולם הזה, הוא בכלל לא חי, אני לא צריך להגדיר את זה, הוא לא נמצא במימד של זמן, הזמן שייך לעולם הזה, זה חלק, זה מימד, כמו אורך, רוחב, עומק, יש זמן, זמן, זמן זה משהו ששייך לעולם שלנו, הוא לא נמצא בעולמות אחרים. אז הקדוש ברוך הוא מעל הזמן, הקדוש ברוך הוא בעצמו, הזמן בעצמו כנראה, אני לא יודעת בדיוק איך להסביר את זה, הרי השם שלו זה היה, הווה ויהיה, הוא כאילו גם בעבר, גם בהווה וגם בעתיד, הוא כל הזמן. אז הוא כבר ראה, מה בחר? אז הדרך שבה לי הסבירו את זה, זה שזה כאילו, כאילו, אני מפשיטה את זה מאוד, זה כמו למשל שאת ראית סרט, אוקיי? ראית הסרט, את כבר יודעת מה יהיה בסרט, יודעת מה יהיה בסוף. כן. ועכשיו את מסתכלת על הסרט מההתחלה. הבן אדם שבסרט בוחר, נכון? כן. אבל את יודעת מה הוא יבחר. כן, הבנת. הבנת? הבנת. אוקיי. זה ברור, לי זה עשה מאוד סנס. כן, זה ברור. הוא כבר רואה, הוא כבר ראה את כל הסרט. אני שמעה, לפני שהיא באה לעולם, היא בוחרת, היא יודעת. אומרים, הפלוני בלפלוני ילך למשפחה הזאת והזאת. וכבר יש את כל הסרט של החיים, הנשמה הזו ראתה כבר. כן. ועדיין בחרה לבוא לפה עם זה. זה תיקון, זה תיקון. ידעה, הנשמה עצמה ידעה. אנחנו לא ידענו, אנחנו בסך הכל הכלים. הנשמה שלנו יודעת בדיוק
כן, היא שאלה לגבי הקדוש ברוך הוא, איך זה, אם זה השגחה פרטית והוא הכל מתוכלן אצלו, אז איך זה שבכלל אני בוחרת? זה מכיוון שהוא לא איתך בממד הזמן הזה. הוא כבר ראה את הסרט, הוא יודע כבר. אתה כבר בחר, ועכשיו כל התכנון זה כבר למה שבחר. אני עוד לא בחרתי. כשאת בחרי, הוא כבר ידע שאת בחרי. בדיוק. כשאת תגיעי לצומת הזאת של לבחור בין ימינה ושמאלה, את עומדת בצומת וצריכה לבחור. הקדוש ברוך הוא יודע כבר, כי הוא ראה את הסרט. הבנת? אוקיי. זה כזה, אבל זה... It's beyond our comprehension. בכל זה beyond. תחשבי על זה שכל החושים שלנו מוגבלים. המוח שלנו גם מוגבל בתוך קופסה שנקראת גולגולת. היכולת שלנו לראות ולחוש את העולם הזה גם היא מוגבלת. הרי היום אנחנו יודעים, בגלל המדע שעזר לנו לראות את זה, יש צבעים בעולם שאנחנו לא רואים בעיניים, זה לא אומר שהם לא קיימים. יש צלילים בעולם שאנחנו לא מסוגלות לשמוע עם האוזניים שלנו, אבל זה לא אומר שזה לא קיים. אותו דבר המוח שלנו. המוח שלנו לא יכול, הוא מוגבל, הוא לא יכול לקלוט דברים שמעבר ליכולת שלו לקלוט, בדיוק כמו שהעין לא יכולה לקלוט, מעבר ליכולת של העין, והאוזן לא יכולה מעבר ליכולת של האוזן. אם אני הייתי רואה מה יש בתוך המים האלה, אני לא הייתי שותה אותם. אם היינו באמת יכולים לראות בעין בלתי מזוינת. אם היינו יכולים, אנחנו לא היינו מסוגלים הרי לחיות בעולם הזה. אז הקדוש ברוך הוא סידר שלא נראה את זה, כדי שנוכל לחיות, אחרת לא נוכל לחיות פה. אוקיי, אז בוא נמשיך. אז אנחנו יודעים שבעצם היהודים של זמן של פורים, יהודים של פסח, יהודים של פורים, היהודים של פורים קיבלו על עצמם את עול מלכות שמיים, קיבלו את התורה באסתר, בלי ניסים, בלי תררם, בלי ברקים, בלי רעמים, בלי קול שופר, בלי שום דבר. אז בעצם הדור של מרדכי ואסתר, בהסתכלות שלנו על הדברים מהנקודה הזאת, קיבלו את התורה ובחרו לדבוק בקדוש ברוך הוא מתוך בחירה חופשית לגמרי ללא שום כפייה. נכון? לעומת הדור של המדבר, של חג הפסח, שלא קיבל את זה בהתנדבות מתוך רצון חופשי. אז כמו שאמרנו, מכפייה אותם אותיות זה הפך. אוקיי? בזכות ההיענות של כל היהודים לקריאה של אסתר, שאמרה לך כנוס את כל היהודים, בזכות זה שהיהודים, אנחנו הקשבנו לה, התאפשר הנהפוך הוא הענקי הזה. בזכות זה. כשסיפרתי לבעלי על מה שאני כותבת, הייתה לו הבחנה מאוד מעניינת. כאילו זה תמיד נורא נחמד לשמוע עוד זווית ראייה. אספקטיב. כן. אז הוא אמר שכשהוא מסתכל על זה, על מה שאני אומרת, הוא אומר שבעצם זה נראה כאילו שבמעמד הר סיני, בהקבלה, בהשאלה, עם ישראל היה עדיין עם צעיר, כמו ילדים קטנים, שהיו צריכים כמו ילדים קטנים, שיכריחו אותם לעשות דברים, כי ילדים קטנים לא מבינים הכל. גם גדולים לא מבינים. כן, אבל אין ברירה, צריכים להכריח אותם לעשות, גם אם הם לא רוצים, כי אנחנו יודעים יותר טוב מהם מה טוב להם ומה לא טוב להם. והם צריכים גם עזרים טקטיים, ילדים קטנים. קשה להם להסביר, קשה להם להבין דברים תיאורטית, פילוסופית, בצורה לא מוחשית. אז צריכים להמחיש להם את הדברים, להמשיג להם אותם מבחינה גשמית. אז הם היו צריכים את המופע הרוקולי הזה של מעמד הר סיני. היו צריכים לראות את הברקים, לשמוע את הקולות, לראות את הקולות, לשמוע את הברקים, whatever. כי בגיל צעיר קשה לקלוט דברים בצורה תיאורטית פילוסופית, הם צריכים להרגיש, לגעת, לראות, צריך עוד חושים כדי להבין את הכל. בעוד שהעם ישראל בדור מרדכי ואסתר כבר לא היו ילדים קטנים, כבר היו ילדים גדולים יותר, גילי התבגרות, כבר היו בארץ ישראל, כבר חיו בבית המקדש, ראו את בית המקדש, היו להם חכמים, היו חיו את התורה כבר לפני שבית המקדש נחרב, לפני גירוש הגירוש שלהם לבבל. כבר היה. אז בזמן של מרדכי ואסתר, זה היה 480 או 482 לפני הספירה למניינם. זאת אומרת, אנחנו כבר די הרבה זמן מסתובבים עם התורה. הרבה מאוד זמן כבר מסתובבים עם אלוקים שהוא חלק מהחיים והתורה היא חלק מהחיים.
אז ילדים גדולים יותר כבר לא צריכים את הכל בצורה כל כך מוחשית, לא צריכים עזרים טקטיים, הם יכולים להבין מושגים יותר פילוסופיים, תכנים יותר תיאורטיים, לא מונגשים, לא כזה עם כפית לפה. כן, נכון, יפה. ילדים גדולים יותר כבר קל להם יותר, כבר יש להם ניסיון של הבחנה בין טוב לרע, בין נכון ולא נכון, בין טוב ולא טוב, זה משהו אחר. אז הם כבר יכולים גם להבין ולהכיל את הקונספט הזה של הקדוש ברוך הוא, גם בלי שהוא יתגלה בפניהם, גם בלי שיראו אותו כל הזמן בניסים גלויים. אז בעיניי זה מחזק עוד יותר את הרעיון שדיברנו עליו בשנה שעברה כבר, שבאיזשהו מקום עגל הזהב היה בעצם איזשהו ניסיון ילדותי של העם לא להישאר לבד, כי הם מבחינתם חשבו שהם ננטשו, וילדים קטנים שננטשים או רגע בקניון הלכו לאיבוד, וואי זה בכי, זה העולם חרב אליהם, זה נורא קשה, זה מפחיד. אז הם חיפשו תחליף למשה, הם חיפשו מישהו שיתווך בינם לבין הקדוש ברוך הוא. זה לא היה באמת ניסיון של עבודה זרה, כי הם לא יצרו כבש, כמו הכבש שלא מזמן הם עבדו במצרים, כי הם יודעים שכבש זה עבודה זרה. אז אמרו, זה לא, אנחנו לא עושים עבודה זרה. עשו עגל, תמים, עגל קטן, חמוד, לא נראה מפחיד. זה כאילו זה תמימות של ילדים קטנים שרק מתחילים ללכת, והם עוד לא יודעים שאם לא נזרים נופלים. הם לא יודעים, עוד אין להם את הניסיון הזה. אז באמת, עוד פעם, זאת דעתי, זה לא הייתה כאן באמת כפירה, אלא היה ניסיון ילדותי להתקרב לקדוש ברוך הוא, והם פשוט לא ידעו איך. עוד פעם, זה נקודת זווית מבט שלי, אף אחד לא קראתי את זה בשום מקום. למה את נותנת להם בנפל לדעת? כי הרגע ביקשנו עין טובה, לראות אנשים בעין טובה, לשפוט לקו זכות, זו תכונה חשובה. תמיד, תראי, לרדת על מישהו, למצוא בו פגמים, זה נורא קל. גם בעצמנו, מאוד קל. לעמוד, להסתכל על עצמך בריא ולגמור את עצמך, כאילו בשנייה וחצי. אבל להסתכל על אחרים ועל עצמך בעין טובה, זה לא כזה פשוט, צריך להתאמן על זה. אז זה למה? אז אם אני מנסה להבין דרך זה, לראות איזה מסר יש לנו כאן כהורים, מאוד חזק שעובר כאן, זה הנקודה הזאת שצריך לפעמים להכריח ילדים לעשות דברים, גם אם לא בא להם. לא נכון לטפל בהם בכפפות ממשי, ואם לא רוצים, לא, אוקיי, לא צריך. זה לא נכון לעשות את זה. כי, סליחה, כן. כי אם אנחנו יודעים שהדבר הזה הוא בסופו של דבר טוב לילד, אם אנחנו נכריח והוא יעשה, בסופו של דבר הוא ישמח שהוא עשה. או שלא. או שלא be resentful. אז רגע, שנייה. אוקיי. שנייה רגע. Sorry. שנייה. No, like people push their kids to be religious. זה יכול להתפוצץ. אני לא דיברתי על... אוקיי. אז בואו למשל נחשוב על זה. על ילדים שרצו ללמוד לנגן בכלי נגינה, והתחילו לנגן בכלי נגינה, ואז הבינו שלנגן זה עבודה קשה, וצריך להתאמן הרבה, ואז פתאום לא בא להם יותר. ואם יש המורה שעמד שם והכריח, אין אף ילד שעבר את המסלול הזה, והיום הוא מצטער שהוא יודע לנגן. אין דבר כזה. אין חיה כזאת. ואם אתם תחשבו על זה, תמצאו עוד מלא דוגמאות כאלה. שילדים שרצו משהו, ההורים נתנו להם, וברגע שהם התחילו, הם הבינו, רגע, זה דורש השקעה, זה דורש מאמץ, זה דורש לבזבז זמן על זה, שלא להיות עם דברים אחרים. כל הילדים בחוץ משחקים, ואני יושב עושה סולמות, זה לא כזה כיף, והכריחו אותם. אף ילד כזה לא היום בשעת הבגרות יבוא ויגיד, אני מצטער שאני יודע לנגן. אין דבר כזה. אני מצטער שזה היה. אממה, אנחנו צריכים להבין שדברים, רק דברים שנרכשים בהרבה עמל ובהרבה מאמץ, רק אלה יש להם ערך גבוה. דברים שהם קלים להשגה, גם הערך שלהם נמוך. זאת אומרת, כדי להגיע למשהו שבאמת יש לו ערך והוא נכס אמיתי, צריך להשקיע בשבילו, וצריך להתאמץ בשבילו, וזה משהו שצריך ללמד.
זה לא בא טבעי, כי בטבעי לא בא לנו. למי בא? למי בא? מה, בא לך לשטוף כלים? לא, אבל את נהנת מהמטבח נקי. נכון. בא לך לעמוד לבשל לשבת? לא, אבל זה נורא כיף שיש בשבת אוכל. נורא כיף שבאים אורחים, ויש לך להוציא סלטים ועוגות, סבבה. אבל אם לא היית עומדת קורת עצמך במטבח יומיים לפני, לא היה. אז זה דורש מאמץ הדברים האלה. זה דורש התמדה, זה דורש הקרבה. זה התמדה, דיברנו על התמיד, על הרעיון של התמיד הזה. ההתמדה הזאת היא לא פשוטה. אני אדלג על זה. אני אגיד לכם את זה אחר כך שתגמר ההקלטה. אז במידה והורים, ההורך או ההורים חושבים שזה משהו שהוא חשוב בשביל הילד, להתפתחות שלו, לבנייה של עצמו, של האישיות שלו, של המידות שלו, של האופי שלו, צריכים למצוא את הדרך להכריח בצורה נעימה. למה? כי היום שיטות החינוך שונות, הדור הוא שונה, שיטות שעבדו פעם לא עובדות היום, וילדים לא מגיבים טוב לכוח, ובעיניי טוב שכך. זה לא דבר נכון, הכוחניות הזאת, המאבקים האלה, זה לא דבר טוב. את צריך למצוא דרך ללחוץ, אבל בעדינות. זה כזה... סתירה ליטוף? לא, לא סתירה ליטוף, אלא... לא, זה לא מה שאני אומרת, אני לא אומרת תחאיבי ואז תתני נשיקה. לא, כאילו, push and let go. פוש, אבל בעדינות. זאת אומרת, צריך, שנייה, צריך לדעת כל ילד באיזה אופן לדחוף אותו, באיזה אופן ללחוץ לו, באיזה אופן במרכאות להכריח אותו. קוראים לזה במילים אחרות, אם אנחנו, בוא נקרא לזה במילה אחרת שתהיה לנו קלה יותר, עידוד, לעודד, לעודד את הילד. מה זאת אומרת? לפי ההגדרה של התיאוריה האדלריאנית, לעודד זה לא יאללה ביתר, יאללה, לא לזה הכוונה, אלא ל-encouragement, to give courage, לתת אומץ, לתת כוח לבן אדם, להתגבר לילד, להתגבר על הפחד, להתגבר על המחסום, להתגבר על הלא בא לי, להמתיק לו את זה באיזשהו אופן, שיהיה לו רצון, כי חייב לבוא עם רצון של הילד, לעשות את זה. אז זה להכריח בעדינות. לא לוותר מהלא בא לי הראשון. אבל יש הורים ש... I'm going to say it in Hebrew. תסי. Who live through their kids. And sometimes they want to force the kids to, let's say, play the piano because they always want to play. But the kid doesn't want to play. אבל, זה לא מעניין אותו. אבל אנחנו התחלנו מזה שהילד ביקש לנגן. They have to want it first. כן. Okay, I got you. And then they, not to give up. בדיוק. Not to give up. Okay, for not to start from the beginning. כן. I got you. כן. Okay. אנחנו לא, זה לא, לא נכון לקחת ולהלביש על הילד את כל החלומות המפוספסים של ההורה. יש הורים כאלה. זה רע מאוד. כי אז הילד לא, הוא לא גדל להיות הוא, הוא גדל להיות... מישהו אחר, right. אבל אתה לא יכול להיות מישהו אחר. אז אתה גדל באיזשהו פיצול פנימי שהוא לא, בריא, הוא לא יכול להיות. אבל לפעמים אני חושבת שאני לא היה אפשרות, זה הראש שלי לא היה אפשרות, אבל עכשיו יש אפשרות. אז זה בדיוק זה, זה לחשוף את הילד ולעודד אותו, לא לוותר על הפעם הראשונה. בא לך ללכת לחוג התעמלות? לא, לא בא לי. בוא ננסה. בוא נלך פעם, פעמיים, שלוש, ארבע. אם אחרי ארבע פעמים הילד לא נתפס, הוא לא נתפס. אבל זה מה שאני מדברת על להכריח בעדינות. אז אני קוראת לזה במקום להכריח בעדינות, כי זה אוקסימורון, קשה להכיל אותו. אז בוא נקרא לזה לעודד, to encourage. לעודד. Or, like Ella was once signed up, she wanted gymnastics. I wanted gymnastics, הפכתי עולם to put in a class, it was sold out, whatever. After like 2 months, she's like, I don't want to do it anymore. I was like, you committed to the class, I paid for it, you're going. בדיוק. That's how she went. Okay, אז זה להכריח. But she did it. בעדינות. כן. בדיוק. אז לא, you know, סבתי לא עמדה, you committed to it, I have time to up. בדיוק, בדיוק. צריך להיות. Next year, you don't have to do it. את רצית להגיד משהו רחלי. She didn't start it. לא, שאני אומרת שגם, כאילו, גם עם הבעל, גם בזוגיות, וצריך גם לדעתי להגיד לילדים שצריכה את העזרה שלהם. זאת אומרת, לא לבוא דווקא ממקום שהם עושים את זה בגלל שאת רוצה לחנך אותם או ללמד אותם לעשות משהו. פשוט כי לכל אחד, כמו שתמיד צמדה אמרת, לכל אחד יש חלק בבית שלו. ברגע שיש לו שימוש והוא לא איזושהי תמונה על הקיר, אז הוא לא מרגיש שייך. נכון. תמיד את אומרת את זה. נכון. וזה ככה באמת. כי גם אי אפשר נגיד אחרי 20 שנה, נגיד פתאום להגיד לילד או לבעל, להתעצבן שהוא לא עוזר. נכון. אי אפשר,
אם את לא מרגילה, זאת אומרת, אם בבית לא, אף אחד לא מורגל לעזור, אז ביום שישי כשאת עייפה ובישלת ועשית וטרח, והגשת לשולחן ועשית הכל, אז את צריכה לשבת ולהגיד עכשיו עם העייפה. עכשיו עם המלכה. כן, אם אני אומרת לכל הזמן. כן, גם אני אותו דבר. אוקיי, אז אנחנו אומרים באמת שתחושת השייכות היא באמת כמו אוויר לנשימה. זה באמת נחוץ לבן אדם כמו חמצן, על אמת. יש חמצן שזה לגוף הפיזי, ויש תחושת שייכות שזה לגוף, לנפש של הבן אדם. אם הוא לא שייך לקבוצה, אם הוא לא שייך למשפחה, אם הוא לא שייך למשהו, הוא לא מסוגל לחיות. בני אדם עושים את הכל כדי להשתייך. עד כדי כך שלפעמים הם נשארים במקום רק מהפחד שלא להשתייך, אז הם לא יוצאים משם. אנחנו גם מכירים כאלה קהילות, אבל לא נלך לזה. אז בעצם כשאנחנו מדברים על עידוד, אז המטרה הסופית, אתם זוכרים שדיברנו פעם על מטרת על, כזה שם בסוף, המטרה שבסוף שלנו היא להגיע למצב שהערך של הילד יהיה גבוה. אנחנו רוצים להעלות את הערך העצמי של הילד, אבל לא סתם, בעיני עצמו. שהוא יסתכל על עצמו ויגיד אני שווה. שהילד ירגיש תחושה של, ערך. כשילד מרגיש תחושה של ערך, אני קוראת לזה עוגן. זה כמו עוגן שמאגן את הבן אדם, והוא לא מכל פוז אז. שזה עוגן? כן. את מי את שואלת? זה עוגן? לא, זה? לא. אנקר. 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 שלי זה עוגן. יפה. אז כשילד יש לו ערך עצמי גבוה, זה כמו עוגן, זה מאגן אותו לחיים, זה מאגן אותו לאדמה, קשה לילדים אחרים להשפיע עליו לרעה ולהזיז אותו, קשה לילדים אחרים לעשות לו בולי, זה לא עובד עליו הדברים האלה, כי הוא מרגיש טוב עם עצמו, יש לו ערך, הוא מרגיש טוב עם עצמו, הוא חזק מבפנים, אז קשה להזיז אותו. אז עידוד זה לא רק ללטף, זה לא רק קטע של ללטף את הילדה על הראש, להגיד איזה יופי ציירת, או להגיד לו יופי, איזה ילד גדול אתה שעזרת. זה לא עידוד, זה מחמאות. עידוד, המטרה הסופית שלה זה לגרום לילד שהוא ירגיש בעל ערך. וכדי להרגיש בעל ערך, צריך לעשות. אם אתה עושה, אם אתה מתאמץ, אם אתה משקיע, התמורה שלך זה שאתה מרגיש, וואלה, אני יכול. ואם אני יכולה, אז אני בעלת ערך. אז איך עושים את זה? אי אפשר הרי להתחיל מדברים גדולים. צריך להתחיל עם ילדים מדברים קטנים. לתת להם משימות קטנות, פיצקלח כאלה, לעודד אותם על דברים קטנים, ולאט לאט להרגיל שוואלה, אם אני מנסה משהו, זה מצליח לי וזה כיף. כן. אני רוצה עוד מזה. למה? כי ההצלחה זה דבר מאוד מעודד בפני עצמו. לא צריך לתת על זה פרסים. זה לבד נהיה כיף. זה מצליח לי, אני רוצים עוד מזה. סיפרתי לכם פעם על דונלד ויניקוט, הוא פסיכולוג אנגלי, הוא היה במאה הקודמת, הוא יצר ענף כזה משלו, הוא יצא ממלאני קליין, מפרויד, ויצר איזה ענף משלו. לא היו לו ילדים, זה נורא מעניין, לא היה לו ילדים, אבל הוא היה רופא ילדים. התיאוריה שהוא הגה היא תיאוריה שמשתמשים בה עד היום, היא מאוד חזקה. והוא טבע מושג, שכבר סיפרתי לכם עליו, אבל אני חוזרת על זה עוד הפעם, Good enough mother, אמא טובה דיה. מה זה אומר אמא טובה דיה? אין אמא טובה או אמא רעה. יש Good enough mother, ולכל ילד זה משתנה, כי היא צריכה להיות Good enough לילד הספציפי הזה, או לילדה הספציפית הזו. זה משתנה מילד כל ילד. אז מה הוא אומר? הוא אומר שאמא טובה דיה זה אמא שמסוגלת לענות על הצרכים של הילד שלה במידה שזה מתאים לו. אמא טובה דיה לא יכולה לענות על כל הצרכים של הילד, כי אז הילד הופך להיות נכה ותלוי במישהו אחר. זאת אומרת, זה צריך להיות להיענות לצרכים במידה כזו שהוא יוכל גם להתחיל ללמוד לעשות בעצמו דברים. אז איך עושים את זה? וזה גם אחד המשפטים שאני הכי אוהבת שהוא אמר. מעמידה את הילד בתסכולים שהוא יכול לעמוד בהם. הבנת? שזה בעצם בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו. אנחנו מעמידים בפני הילד איזשהו אתגר, כן, אבל שהוא יכול להצליח בו. זה מספיק קשה בשביל לבריאות, על האמת. זה מספיק קשה בשביל להיות אתגר, אבל זה מספיק קל כדי להצליח. תסכול זה אתגר? התסכול זה פרסטריישן, זה קשה לי,
כן, זה פרסטרייטינג לי, כי זה קשה לי. אני צריכה להתאמץ על זה. אני צריכה להתאמץ בשביל לעשות את זה. זה לא בא לי בקלות, זה עושה לי פרסטריישן. אם זה לא... המשפט זה מעמידה אותו בתסכולים שהוא יכול לעמוד בהם. זה אותו דבר. זה אותו דבר. לא, אבל התוצאה של צ'אלנג' זה פרסטריישן. שאת לא יכולה לעמוד בו. זה מתסכל כשאי אפשר לעמוד בו. אבל ההורה, האמא יודעת שהילד יכול, שיש לו את הכוח לעשות את זה. אז היא עומדת שם ומאפשרת לו להשיג את זה. היא לא עושה את זה בשבילו, אלא נותנת לו, ואז הילד אומר, וואלה, אני יכול. וככה בונים ערך. כי וואלה, אני יכול, אז ככה בונים ערך. לעומת זאת, אם האמא מעמידה את הילד בתסכולים שהוא לא יכול לעמוד בהם, באתגרים שהם יותר מדי בשבילו, אז הוא מתייאש. וילד מיואש זה ילד שמפסיק לנסות, וילד שמפסיק לנסות זה ילד שמפחד מהחיים, לא משתתף בחיים, זה עצוב נורא. אז כמה זה חשוב בצד שלנו כהורים לראות את הילדים ולהכריח בעדינות, לתסכל, להעמיד באתגרים ולעודד המון. לעודד ולתת לילד תמיד את ההרגשה שאנחנו מאמינים בכוחות שלו ומאמינים ביכולת שלו, כי האמונה הזאת שלנו בו מטיסה את הילד קדימה. אומר, וואלה, אם אמא מאמינה בי, אם אבא מאמין בי, סימן שאני יכול, אפילו שזה קשה. ומשם הילד צומח ולומד את הכוחות שלו. אז זה עידוד. אנחנו צריכים לזכור שילדים צריכים המון הכוונה, המון הנחיה, המון עידוד. וכמו שאמרתי, הילדים, כמו הילדים שהיה עם ישראל, הם היו כמו ילדים. התסכול הזה, האתגר הזה של לחכות למשה רבנו, היה too much בשבילם, הם לא עמדו בו. לא עמדו בזה. הם נכשלו, הנה חטא. חטאו, מה זה חטא בעברית? מיס, להחטיא את המטרה. פספסו. משה רבנו עולה להר, אומר להם, חבר'ה, עוד 40 יום אני יורד. אממה, מה שהם ספרו ומה שהוא ספר והתכוון, שני דברים אחרים. הוא התכוון ממחר 40 יום, ממחר בבוקר 40 יום, והם התחילו לספור מאותו רגע שהוא ירד. והם מחכים ומחכים ומחכים ומחכים, ואז כתוב, ראה העם כי בושש משה לרדת מההר. מה מפרשים לנו המפרשים? מה זה בושש? בשש שעות. שש שעות עיכוב, כולה שש שעות עיכוב. זה כלום. מה זה שש שעות? איזה אתגר עצום זה היה בשביל הילדים האלה, שש שעות. אנחנו יודעים שילדים, איך מאנישים אותם במרכאות, כאילו time out וכזה? One minute per year. אז אם שש שעות היה too much בשבילהם, שש שעות. הם עושים את העגל, משה רבנו יורד מהר סיני, הם שרים מסביב לעגל, אלה אלוקיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. משה רבנו יורד מהר, רואה את המחזה הזה, חוטף את החלסטרה ושובר את הלוחות. שובר את הלוחות. לפי מה שרש"י מסביר, הוא אומר, משה רבנו עלה בזין בסיני, בזין בסיוון, שזה יום אחרי מתן תורה. לפי החשבון של משה רבנו, הוא התחיל בספירה מחטא של סיוון, לא מזין. אז הוא יוצא שהוא שהה על הר סיני 23 ימים בחודש סיוון, ועוד 17 יום בחודש תמוז, כי הוא ירד בי"ז בתמוז, וזה שווה 40 יום, ואז הוא ירד מהר. אבל לפי החשבון של בני ישראל, בגלל שהם ספרו את זה מהלילה שהוא עלה להר, ה-40 יום הסתיימו בט"ז בתמוז, 24 יום בסיוון ועוד 16 בתמוז. בקיצור, היה כאן חוסר הבנה וקצר בתקשורת. אם הם רק היו מחכים 6 שעות, הסיפור היה אחר לגמרי. אם האדם הראשון היה מחכה רק עוד כמה שעות, לא היה לנו גם את חטא צדת. כל מה שהיה צריך לחכות עד כניסת השבת, גם לא יכל לחכות. הרב נחמן כותב בליקוטי מוהר"ן שהמהירות היא העבירה הכי גדולה שיש. המהירות
היא אבי אבות הטומאה. ספידינג. ספידינג. מהירות זה ספידינג. פאסט. גוינג פאסט. הוא אומר שכשבן אדם ממהר, הוא מאבד חלק מהשדה ראייה. השדה הראייה מצטמצם לו, הוא לא רואה את הכל. ולכן עושים שטויות כשממהרים. יש הבדל בין מהירות לזריזות. זריז זה אג'ייל. אוקיי? ומהיר זה פאסט. מה הוא אומר? כתוב לנו במסכת אבות, אל תאמר לכשאפנה השנה, שמה לא תפנה. מה הוא אומר? אל תאמר שכשאני אתפנה, אז אני אשב ואני אשנן את מה שאני צריך לשנן. למה? כי יכול להיות שלא יקרה מצב שתהיה פנוי. אתה לא יודע מה הולך להיות במהלך היום. אחר כך, עוד מעט, עוד שנייה. זה עצלנות. זה עצלנות. כן, לא לדחות למחר מה שאפשר לעשות עכשיו. למה? כי אולי זה לא יתאפשר. אוקיי? זריזות זה ההפך של עצלנות. זריזות זה ההפך מעצלנות. זה אם אני... כתוב, זריזין מקדימים למצוות, לא מחכים. אבל זה לא מהירות, זה זריזות. הם לא ממהרים, כי מהירות זה מידה אלוקית, היא לא שייכת לבני אדם. כתוב, אנחנו מתפללים הקדוש ברוך הוא, בתהילים, מהר ענני, כותב דוד המלך. מהר ענני, כן? כשהקדוש ברוך הוא החליט לעשות את הנהפוכו של מגילת אסתר, מה כתוב? יאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. פתאום מהר, יאללה, צ'יק צ'ק. זה כמו בחדר לידה. פתאום, יאללה, צ'יק צ'ק. עד עכשיו אף אחד לא התייחס אלייך, ופתאום יו בום דום קדימה. מהר, מהר. המהירות זה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לא למהר. אנחנו צריכים להזדרז, אנחנו צריכים לא להתעצל, אבל אנחנו לא צריכים למהר. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, סוסים מהירים יש לי, אני לא רוצה סוסים, אני רוצה יהודים. אני רוצה עם אחר. החיפזון הוא מהשטן, אנחנו יודעים את זה. ועל פי הקבלה, המספר, המהירות קשורה למספר 6. הרי הקדוש מלמד שעל הפסוק בתהילים, לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקע איש ירצה. מה זה אומר? הסוס זה חיה חזקה מאוד, הסוס זה חיה אצילית, הסוס הוא חיה גם מהירה מאוד. הסוס מורכב מאותיות של 6, סמך 60, וו 6, סמך 60, 6, 6, 6, מורדים תפסים. גם השוקיים שלנו חזקים, כתוב, לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקע איש ירצה. גם השוקיים שלנו יכולים להריץ אותנו במהירות ממקום למקום, אבל הקדוש ברוך אומר, לא את זה אני רוצה, לא רוצה חיצוניות בחוץ ולא רוצה מהירות, אני רוצה בפנים חזק. הבחוץ לא מעניין אותי, הבפנים אני רוצה אתכם חזק. אם הסוס נפגע ברגל שלו, אם חס וחלילה מקיש אותו נחש, את הסוס, או לא יודעת, נשברת לו הרגל או נזדקת לו הרגל, סוס לא מסוגל רגשית להתמודד עם כאב, הם פשוט לא מסוגלים, הם לא יכולים. חייבים לראות בהם בשביל לגאול אותם מהיסורים שלהם. הוא לא רוצה אותנו סוסים, הוא לא רוצה שתהיו מהירים ברגליים, אבל חלשים נפשית. הוא אומר הפוך, אני רוצה אתכם חזקים נפשית, לא מהירים ברגליים. לא מהירים יותר רגליים. לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקע איש ירצה. אז אם אנחנו מדברים על מהירות, ואנחנו מדברים על חוסר סבלנות, ועל חוסר יכולת לחכות, תחשבו על זה. כמה פעמים בזוגיות יש לנו קונפליקטים, ויש לנו קטעים ששניים, שיש הרבה לחץ ומתח, ומגיבים מהר. מגיבים מהר, מגיבים מהר, לא מחכים שנייה, לא ממתינים, רגע, שנייה, עוד מעט, אולי זה תכף ישתנה. ישר מגיבים, ישר אומרים משהו, ישר נכנסים לקונפליקט, לאימות, למריבה, מרימים קול, מרימים את הקול, מתעצבנים. למה? כי ממהרים. אם רק אפשר לחכות כמה דקות, כמה דקות לעכל, כמה דקות להחזיק את הלשון, כמה דקות לא, אני אומר, מדברת לעצמי, כמה דקות לא להגיב, לא להגיב, רגע שנייה, רגע, רגע שנייה, תרגיעי, תרגיעי, תחשבי על הדברים, זה נראה אחרת ממרחק של זמן, רגע, שנייה, לא למהר.
לא למהר. בני ישראל, מה מיהרתם לרוץ לעשות את העגל הזה? הייתם מחכים עוד 6 שעות, הוא היה יורד. מה קרה? מי מת? האמת? שהשטן נראה להם, השטן נראה להם בעננים כאילו מיטה ומשה רבנו, עליו השלום, חס וחילה, שוכב עליה ומת כאילו. אבל שנייה, חכו רגע, לאן ממהרים? מעמד הר סיני משול לחתונה. אומרים שכנסת ישראל היא הקלה, החתן הוא הקדוש ברוך הוא, והכתובה הן לוחות הברית. וכתוב בפרשה שלנו, ויהי קנה, מדברים על משה, וירא את העגל ומחולות, ויחר אף משה וישלך מידיו את הלוחות וישבר אותם תחת ההר. גירושים. מה? גירושים. גירושים. לא גירושים. מה כתוב במדרש רבה? ראה משה שחטאו ושבר את הלוחות. משל, למלך שנטל אישה וכתב לה כתובה. ובין. אני צריכה להסביר? כן. אוקיי. הם נושאים, משל זה אלגוריה, כאילו. נותנים סיפור בשביל שנבין את העניין. שנגיד היה מלך שרצה לשאת אישה, הוא כתב לה כתובה ונתן את זה לשושבין, נתן את זה to the best man. לאחר ימים יצא לאישה הזאת שם רע. מה עשה השושבין? מה עשה הבסט מן? קרא את הכתובה. אמר, מוטב שהיא תהיה נידונה, she's gonna go to trial, כפנויה, as if she's not married, ולא כאילו שהיא מריד. זה מה שמשה עשה בעצם. מה הוא אמר? אם אני שובר את הלוחות, אז כאילו לא הייתה חתונה, וכנסת ישראל והקדוש ברוך הוא לא נשואים, הוא לא יכול לכעוס עליהם, היא לא אשתו. מה זה כאילו? היא פנויה, כאילו. מה זה כאילו? זה מה שהוא עשה. אבל זה מה שהוא עשה. זה מה שרש"י מסביר שנעשה. זה מה שכתוב לא רש"י, סליחה. זה מה שכתוב במדרש, לא. למה הוא לא חיכה שנייה? למה הוא אומר? הוא עשה דבר, בסופו של דבר, הוא עשה דבר טוב, כי בזה הוא אפשר לסליחה שתבוא. בזה הוא אפשר לסליחה, כי כולה עשה כאילו לא היה מעמד הר סיני, כאילו היה מחדש. בוא נעשה מחדש מעמד הר סיני. לא הייתה חתונה, התבטלה החתונה. כאילו לא הייתה החתונה. אז נכון שבסופו של דבר הכל לטובה, כמו תמיד, כי בסופו של דבר, משה רבנו עולה להר, יורד עם הלוחות השניים, ויחד עם הלוחות השניים אנחנו מקבלים גם את כל התורה שבעל פה, והרבי מלובביץ' על פי המדרש הוא מסביר לנו שקוראים לזה כפליים לתושייה. כאילו קיבלנו פעמיים כי טוב, קיבלנו עוד יותר טוב. כי הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אל תצטער בלוחות הראשונות שלא היו אלא 10 הדיברות לבד. בלוחות הראשונים רק 10 הדיברות קיבלתם. ובלוחות השניים אני נותן לך שיהיה בהם הלכות מדרש ואגדות וכל התורה שבעל פה. אוקיי? אז לא רק שהקדוש ברוך הוא מוכל לעם ישראל, לא רק שבזכות זה יש לנו יום כיפור, כי סלחתי כדבריך, בזכות זה אנחנו מקבלים גם לוחות שניים ואת המדרשים ואת האגדות, ואנחנו יודעים שבארון הברית בקודש הקודשים מונחים גם שברי הלוחות וגם הלוחות. זאת אומרת, יש ערך גם למה שנשבר. יש לו ערך בתוך כל הסיפור הזה. כאילו לזה היה נשבר, לא היה קורה אחר כך. אז אנחנו אומרים, אוקיי, בסדר. אז יש עלייה אחרי הירידה. אבל בשביל מה צריך היה בכלל ירידה? בשביל מה צריך את הדיסהרמוניה הזאת? מה? אולי בתורה, אבל בזוגיות שאנחנו מדברים, לפעמים אם אנחנו מגיעים למצב שהלוחות נשברים, לפעמים אי אפשר לתקן. לפעמים אין כפליים לתושייה. לפעמים אי אפשר לוחות שניים אחרי. יש דברים שמתרחשים בזוגיות. לפעמים יש דברים שמתרחשים בזוגיות. לא תמיד. לא תמיד. לא תמיד. לא תמיד. לפעמים, לפעמים יש כזה, עברו כבר את ה, זה עבר כבר את הגבול של את נקודת האל חזור. יש נקודה שלפעמים זה עובר אותה ובן אדם פשוט לא יכול. אז רבתם, אז היה לכם תקופה לא טובה, אז דברים לא הסתדרו. מה הלכת למישהי אחרת? יש נשים שלא יכולות לחזור מזה. או ההפך, מה את הלכת למישהו אחר?
יש גברים שלא יכולים לחזור אחרי זה. יש זוגות שכן מסוגלים לחזור אחרי זה, והזוגיות שלהם נהיית אפילו יותר טובה. גם זה קורה. אבל לפעמים, זה מה שאני אומרת, כשהלוחות נשברים, כשקורים דברים, אי אפשר לפעמים לתקן. לפעמים זה מגיע למצב שאי אפשר לתקן. אז אנחנו אומרים, עדיף להימנע. מה שקרה בתורה, קרה בתורה. יצא הכל לטובה בסופו של דבר, אבל בזוגיות, ביחסים, עדיף לא להגיע למקומות האלה. לא להגיע למקומות האלה שצריך להגיע לשבירת לוחות. קשה לחזור משם. זה לא שזה בלתי אפשרי, אבל קשה. בשביל מה? בשביל מה להעמיס כל כך הרבה על המערכת הזוגית? אף אחד לא מגיע לזה בכוונה. מגיעים לזה כשלא שמים לב שמתרחקים. מגיעים לזה שלא שמים לב שיש הרבה מתח ולחץ ומתחיל להיווצר ריחוק. זה מה ש... זה לא בכוונה. אז אולי צריך לעשות כוונה כדי לשים לב לדברים. לא בכוונה. עסוקים אנחנו עסוקים, כולנו עסוקים בחיים שלנו. כל אחד בעבודה שלו, בדברים שלו, בעיסוקים שלנו. אבל אי אפשר שבני זוג ייפגשו רק בשביל הוראות הפעלה לגבי הילדים והבית. זה אי אפשר. זה, אם ממשיכים ככה לאורך שנים, לוחות נשברים. אי אפשר להחזיק ככה קשר. צריכים להיזהר בתוך קונפליקטים, בתוך מריבות, בתוך מצוקה, בתוך קושי, לא למהר להגיב, לא לקחת את הזמן, אבל יחד עם זה, בתוך המערכת הזוגית, לא לקחת יותר מדי זמן, שיוצר מרחק כזה שלפעמים אי אפשר לגשר עליו אחר כך. צריך להיזהר. אז זה מה שאני מנסה להגיד, אנחנו צריכים סבלנות כדי לבנות זוגיות. צריכים סבלנות גם כדי לחכות שצריך לחכות, וגם כדי לא לחכות כשעדיף לא לחכות. היכולת הזאת שלנו לדחות סיפוק, להתאפק, לעצור את הכעס, לא להגיב מיד, היא יכולה בעצם להיות הדבר שיקבע אם הנישואים האלה, הזוגיות הזאת תצליח או לא תצליח. יש את הריחוק הזה שצריך להתקרב ממנו. אז אנחנו רואים בפרשה שלנו שמשה התרחק מעם ישראל, ואת הריחוק הזה, את הקרבה, הקרבה נוצרה מחדש דווקא בגלל הפעולה הזאת של שזעזעה של השבירה. לפעמים גם זה קורה. לפעמים הפעולות האלה של השבירה בתוך הקשר באות כדי לזעזע את הקשר, כדי להטריע שיש בעיה שצריכים לפתור אותה. אבל הכי עדיף לא להגיע לשם. הכי עדיף לא להגיע לשם. אז לפני שאנחנו עוברות לשיר שלנו של היום, אני באמת לא זוכרת אם כבר השמעתי אותו פעם או לא, את השיר הזה, אבל זה מה שעלה לי כשחשבתי על שיר, ואני מביאה את הגרסה המקורית, מקורית, מקורית שלו, זה משנת הרפפו, זה משנת 76 או 81, אחד מהם. לא, יחסית לשירים של מהעת החדשה. אז אני לא אקריא את המילים, כי כולנו מכירות את זה. אני רק אגיד שקוראים לשיר הזה שוב. מילים דפנה עבר הדני, לחן שמולי קראוס, ושרים ג'וזי קאץ ושמולי קראוס. אוקיי, פורים קטן שמח לכולם.